פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם השבת, פרשת בעלותך, וכרגיל סיפור, יש מסעדה במיאמי, נקראת קפה נואר. זה המסעדה הכי חמה, הכי חזקה היום במיאמי. מי שלא היה שמה, לא ראה מה זה מסעדה. אמיתי אני אומר לכם. זה מסעדה שבשביל להגיע לשם אתה חייב להזמין תור. אם אתה לא מזמין תור, היא מפוצצת. זה של חבר שלי טוב, רבי ליאור חזן היקר. הוא סיפר לי השבוע סיפור מטורף. דיברתי איתו בטלפון ל-32 דקות. כמניין לב, כי האדם הזה יש לו לב מטורף. הוא מספר לי שהתקשר אליו חבר שלו, שימי, מהמדבר, הוא אומר לו, ליאור, תקשיב, יש לך חוב לזה אישה אחת של 10,000 דולר או 7,000 דולר, והיא אלמנה עם 9 ילדים. זה לא מתאים. הוא אומר לו, מה? אני יש לי חוב, אני לא חייב לאף אחד בעולם שקל, לא יכול להיות בעולם. אז הוא אומר, תקשיב, זה איי ואיי. הוא אומר לו, מה הקשר שלי אליה? אין לי אליה חוב בשום צורה ועניין. מפה לשם זה יצא מצב לא נעים. הוא אומר, לא יכול להיות, תעלה אותה עכשיו בפייסטיים. הוא העלה אותה בפלאפון. הוא אומר, תגידי לי, על מה אני חייב לך כסף? היא אומרת לו, אתה היית במסעדה הזאת והזאת, וככה וככה. הוא אומר, אבל תקשיב, אני לא הבעלים שלי מסעדה. זה היה לפני 19 שנה, ואני לא הבעלים שלי מסעדה. אני סך הכל הייתי שם מנהל שלי מסעדה. זה לא אני מזמין את הבשרים. בעלה היה סבק בשרים. בעל המסעדה הזמין מהמנוח בשרים, ובעל המסעדה לא שילם לו. והיא בטוחה שלי אור חזן, החבר שלי מקפה נואר, הוא לא שילם לה, לבעלה. והיא סוחפת את זה עליה כבר 19 שנה לבן אדם. 19 שנה, בתוך הלב שלה היא אומרת, הוא לא בסדר, היא לא באה למסעדה שלו לעולם. והוא לא הבין למה היא לא מגיעה למסעדה שלו. שהוא לא צריך אותה, כן? אין לו מקום לנשום שם. יש שם כל ערב איזה 500 איש יושבים ואוכלים. לפחות, אם לא יותר. אי אפשר, צריך לעשות רזרוויישן שבוע לפני בשביל להגיע למסעדה שלו. זה לא מעניין אותו באמת שהיא מגיעה או לא מגיעה. אבל היא סוחבת עליו, הוא בינם רגיש, עם לב טוב. 19 שנה היא סוחבת עליו כביכול, וזה כלום, זה בכלל לא נכון, זה לא אמיתי. אז ברוך השם הכל יסתדר, הוא אמר, אם צריך עזרה אני אעזור למה שצריך, הכל טוב. אבל אמרתי לו את הפסוק הזה, מאיפה? מפרשת השבוע שנקרא בעזרת השם השבת, פרשת בעלותך. אומרת הפרשה שכשאהרון ומרים הם היו, דיברו על משה רבנו, הקדוש ברוך הוא בא אליהם ואמר להם, איך לא יראתם לדבר בעבדי במשה, בכל ביתי נאמן הוא, ויחר אף השם בם וילך. אחרי שהוא אמר להם כאן לא בסדר, ויחר אף השם בם וילך. השם גער בהם, באהרון ומרים, גזר עליהם נידוי והלך, כביכול. כאילו הוא התרחק מהם. אומר רש"י, תקשיבו טוב, משהו שיציל לכם את החיים. יציל לכם את החיים, כי פשוט בשמו, אתם לא יודעים כמה אנשים אני מכיר שהם מסוכסכים על כלום. סתם מסוכסכים. אומר רש"י הקדוש, מאחר שהודיעם סרחונם, שורה אחת ברש"י, אחרי שהוא הודיע להם מה הם עשו לו בסדר, גזר עליהם נידוי. קל וחומר לבשר ודם, שלא יכעוס על חברו קודם שיודיענו סרחונו. אתה רוצה לכעוס על מישהו? על אשתך אפילו. יש לך איזה עניין? אל תגיד, הוא עשה ככה וככה, הוא לא בא לאירוע שלי, אני יותר לא מגיע לאירוע שלו. אני יותר לא מדבר איתו. אל תעשה את זה! אומר לך בורא עולם, אני, שאני בראתי את העולם, ואני יודע מחשבות בני אדם, הודעתי להם סרחונם קודם כל, ואז עשיתי להם נידוי, הענשתי אותם. אתה רוצה שמישהו יהיה לך, לכעוס על מישהו אחי יקר? מישהו יוצא לך משהו לא טוב? תגיד לו, אחי, תקשיב, אני אוהב אותך, אתה אדם טוב, יש לך עיניים כחולות, ותדע לך שעשיתי לי משהו לא נעים, כואב לי הלב, אתה אח שלי, זמת אותך לחתונה, לא קטע לחתונה שלי? הייתי בחתונה שלך, למה לא קטע לחתונה שלי? הוא יסביר לך! יכול להיות שהוא היה ולא שם את הלב בכלל. אתם יודעים כמה סיפורים כאלה אני מכיר? כמה סיפורים עכשיו עוברים לי בראש לספר לכם על אנשים שלא דיברו 20 שנה. וזה היה לכלום, לא היה כלום באמת. זה היה טעות, טעות אופטית. היה איזה חוסר הבנה קטן. לא היה, וגם אם היה, יש אנשים ש-30 שנה, השבוע שמעתי סיפור, ילד לא מוכן, הרב אהרון נווה סיפר את זה, לא מוכן היה להכיר באבא שלו שהוא נפטר, לבוא רק לחתום שיקברו אותו, הוא לא רצה לחתום.
וכשהוא ישב עם אשתו בסוף ושאל לו, תגיד לי, על מה רבתי עם אבא שלי לפני 30 שנה? הוא לא זוכר על מה הוא רב איתו בכלל. ואבא שהוא נפטר מעולם, לא אמר, אפילו סליחה לא אמר לו. כואב הלב. אומר, בורא עולם, קל וחומר לבשר ודם שלא יחוס לחבר קודם שיודיענו. מיד אחרי שהייתה השיחה הזאת, הם באו 19 איש למסעדה, לשבת שם ולאכול ונות מהאוכל של קפה נוער המפורסם, שיש שם בוח שם כל כך טעים. מסכנים, הם רצו 19 שנה לאכול שם, לא יכולים לאכול כי הם כועסים על בנה וזה היה כלום. רבי אברהם היקר, תראה מה זה. יהיה רצון שיהיה לכולם, שבת שלום ומבורך, ברוכים תהיו להשם, נחת, שמחה, הצלחה וברכה, אמן כן יהי רצון.